בחרתי לדבר על הערך נתינה. נתינה בעיניי זהו ערך עליון. יש הרבה מאוד סוגים של נתינה, ונתינה לא בהכרח חייבת להיות נתינה חומרית. נתינה יכולה להיות במילה טובה, בפרגון, בחיבוק, בעזרה לזולת, בלראות את האחר. נתינה בעצם יוצרת אצלנו את העושר הפנימי. הנתינה חשובה מאוד לחברה בכלל, ובטח לחברה הישראלית. יוצרת האחווה, את הסולידריות, את השייכות אחד לשני. אנחנו רואים המון דוגמאות מרוממות לב בימי הקורונה, שמשפחות מסייעות אחת לשנייה, שאנשים תורמים אחד לשני. אני חייבת להגיד שברוב המקרים כשאנחנו נותנים, אנחנו הרבה יותר נתרמים מאשר אנחנו תורמים. אז בואו נפתח את הלב, נראה את האחר, נחבק אחד את השני, נגיד מילה טובה, ונאהב אחד את השני, וניתן כמה שאפשר, כמה שיותר.